וברוכים הבאים לשוברים שורה, תוכנית הספרות והתרבות של ערוץ כנסת. היום התארח בתוכנית המשורר אלחי סולומון, שאחרי שייסד את כתב העת יהי לשירה ימנית פוליטית, משיק ספר שירה ראשון שעוסק רובו ככולו בהתנתקות. עוד יהיה כאן הבמאי רון עומר, שביים סרט דוקומנטרי על אמו, סופרת הילדים האהובה דבורה עומר, שישודר בפסטיבל דוק אביב הקרב. אז הבריקו את משקפי הקריאה והשתיקו טלפונים. עכשיו זה זמן לספרים. שוברים שורה, מתחילים. ייאוש היה לקום שם, ייאוש היה לבנות שם. המערב ותרבותו וכל החתיכים בבתי הקפה, אנחנו הפתטים בשולי הסער הגדול העולמי, הים תיכוני, אני, שהשוטרים עולים עליי בים תכלת מדהים. הרוק שלי מקציף עם האפר, השפתיים לוכחות אפר, אין לי יכולת להדוף, גם האדמה סותרת לי. זהו פרגמנט משיר בשם כתום, אותו כתב המשורר אלחי סולומון בספרו כתיף הקומי, והצבע הכתום הוא צבע של ההתנתקות. אלן אלחי, משורר, עורך, דוקטורנט לספרות, אתה איתנו, הקדשת כמעט ספר שלם לחוויה הזאת, לטראומה. נכון, בהחלט. חוויה מכוננת, אירוע מכונן. איפה ההתנתקות תופסת אותך על ציר הזמן הביוגרפי של החיים שלך? על ציר הזמן הביוגרפי אני סטודנט לספרות באוניברסיטה העברית, נשוי טרי, אב טרי לילד, וההתרחשות הזו מאוד, מאוד מטלטלת אותי. אני ככה נמצא באוניברסיטה ואנחנו לומדים על כל מיני תיאוריות פוסט-מודרניות ורדיקליות שונות, ותוך כדי, עם הרגל השנייה שלי אני נמצא בתוך התרחשות מאוד מאוד קיצונית של ההתנתקות, והמתח הזה בין העולמות מאוד מאוד מעורר אותי לכתיבה, למחשבה. אתה מגדיר בספר, בתוך השירים ובין המילים, את ההתנתקות כפשע כנגד האנושות. זה ספר מאוד פוליטי, מהשם שלו שנגיע אליו בקרוב, להקדשה שלו, לשירים שבתוכו. אתה מתאר את ההתנתקות כפיגוע בבני אדם, כחזון אפוקליפטי שמתגשם כנגד רצונם, כעוול ענק. הקצנה לשם אמנות, או שפשוט לא שמענו את הצד הזה בתרבות עדיין? לא שמענו את הצד הזה בתרבות. לא הקצנה לשם אמנות, למרות שפרובוקציה היא בהחלט כלי מעניין לעבוד איתו, אבל כן, מדובר כאן על אירוע מאוד מאוד, מאוד קיצוני שלא קיבל ייצוג. אני משווה את זה לסיפור של בגדי המלך החדשים. כלומר, יש איזשהו משהו מאוד מאוד מוזר, מאוד בעייתי, שנמצא בלב ההוויה של כולם, אבל אף אחד לא יכול לדבר עליו, ואף אחד בגלל זה גם לא יכול להבין עד כמה הוא כל כך עומד מלך עירום, כן? עומד, כמו שהגדרת את זה בשמי, פשע כנגד האנושות, מעשה מאוד מאוד גדול, וכולם נוטלים בו חלק, הצבא, המשטרה, הממשלה, בתי המשפט, ומה שאני מבקש לעשות בספר הזה זה לקרוא את המסווה מעל על הדבר הזה שנקרא התנתקות, שלדעתי כל ימני וכל שמאלני לא יכול להסכים לשקמותו, אבל כמובן זה ספר שירה. זהו, בוא נדבר רגע, הגדרת עצמך כימני, כמובן זה עולה מהדברים, בוא נדבר רגע על המונח הזה של שירה ימנית אקטיביסטית, איפה הוא נמצא היום בתרבות? מה המקום שלו? האם יש מספיק ממנו? האם אתה מרגיש שינוי? ראינו בשנה האחרונה, למשל, פרס לספר ביקורים, פרס ספיר, הפרס ספרותי הנחשב ביותר, הובא לארנון איטיאל, סופר ימני מובהק, שכתב ספר מלחמה, בעל אג'נדה מאוד ימנית. אתה מרגיש שככה השירה כבר לא שייכת לשמאל יותר? לא, לא. יש עוד דרך, יש עוד דרך ארוכה. הספר של ארנון, חבר יקר, באמת חידוש גדול ומדהים שהוא זכה בפרס ספיר. ובשירה? ובשירה לא, זאת אומרת יש לנו את נגיד חבורת משיב הרוח, משורי משיב הרוח, כן? שיצרו את המבט הזה על המרחבים של יהודה ושומרון ועל המצב המתנחלי, אבל באיזשהו אופן לפעמים עקיף מדי או לפעמים מטאפורי מדי. ומה שאני מנסה לעשות זה לכתוב את דעת, שירה פוליטית למאדרים, כמו שלמדנו גם מגדולי משוררי השמאל, קבצים שיצאו בעקבות מלחמת לבנון,
אז אני חושב שהקול הזה לא נשמע מספיק. חי, לפני 20 שנה אמרו לראשים של הציונות הדתית, קשו לתקשורת, תתחילו את השינוי משם. עכשיו אתה מרגיש שצריך לגשת אל האומנות, אל השירה אולי, פורמט קצר, נוח לשיווק ברשת, בשביל לשנות את פני השטח מהצד שלכם? בהחלט, בהחלט. בתרבות המצב הוא של מדבר במובן הזה. אגב, יש בעיה נוספת שגם בשמאל השירה הפוליטית מצטמצמת. כן? זאת אומרת, יש איזושהי כתב העת מטעם מסגר, ואנחנו אומרים, לא, צריך לכתוב על המקום הזה ועל כל מה שמבעבע בו. לפני כחצי שנה הקמת כתב עת בשם יהי, כתב עת למען שירה ימנית. אולי תספר קצת עליו, על העשייה שלו, על ההתקבלות שלו. כתב העת יהי זה באמת בדיוק מה שהוא עושה. אנחנו מחפשים אומנות, ספרות, על כל סוגיהן. את יודעת, ימנית זו ההגדרה, בוא נגיד, לצורך התיוג הנוח. ואנחנו מחפשים יצירה, שקודם כל יצירה ישראלית. שקשורה לכל משהו ישראלי, שהוא יהודי, שהוא שורשי, שהוא מקומי. ובתוך המקומי הזה נמצא במקום מאוד מרכזי, המימד הלאומי, כן? שירה שמתייחסת למלחמות ישראל, למשל. איפה כל החיילים שנלחמים בעזה ובחברון וכו'. איפה האמירה שלהם דרך האמנות והתרבות? והנה בשיר בית שני, אתה מתאר את עצמך כחייל, באירוע מאוד דרמטי מבחינתך, בדרך לגוש קטיף. אני אשמח שתספר על השיר הזה ושגם תקרא אותו בשבילנו. לא כחייל צה"ל, אלא כחייל, אני מתאר את עצמי אותנו כחיילים של אולי חיילים של המאבק נגד הגירוש. כן. כן, ובאותם ימים אני ועוד רבים אחרים מוצאים את עצמנו הולכים בדרכים ובמשעולים ובשדות בדרך לגוש קטיף, איפה שהיום כל השדות בוערים מבלוני התבערה, אז אנחנו ניסינו שם על טפנו, נשינו וילדינו להגיע אל הגוש בכל מיני דרכים, והשיר שלי מתאר את המצב הזה. בוא נשמע אותו, את החוויה הזאת. השיר נקרא אב התשסה, הקדוש ברוך הוא עלינו. בתים ריקים נפארנו להיות, זרים מאוד נפארנו להיות. בתים נפארנו להיות, נפארים בתים. בית שני. ילדים כתומים עצים רצים לשם בשדות. נערגים כל היום על חוטי זיכרון. חיילים, שוטרים, אומות עולם, עולים ויורדים על סולמות הרקיע. בית שלישי. אז בעצם יש כאן השיר הזה שלושה בתים. הבית השלישי הוא רק שתי מילים, בית שלישי, כמובן כל הבתים החריבים והמוחרבים של חבל קטיף, ובית שני, בעצם הסיפור של עם ישראל הוא סיפור של בתים, הבית הראשון השני, ויש איזו הבטחה שהבית השלישי, שזה בעצם המצב שלנו כאן היום, מדינת ישראל, הוא לא יחרב. ופתאום אנחנו רואים כל מיני נסיגות, אז אלה הדברים ש... היו עבורי ברקע של השיר. אתה מחבר כאן בין מסורת לאומנות ולצורת השירה, לסוגה שאתה משתמש בה. כשקראתי את הספר שלך, ובאמת הוא ספר מאוד מרגש, הוא מעורר מחשבה ביקורתית, ובאמת מביא צד שאולי לא שמענו, ניסיתי למצוא בתוכו דיאלוג. דיאלוג עם המצב הזה, כלומר, לא להביא רק את הדעה שלך, המוצקה, הימנית, שההתנתקות היא אסון, עוול לאומי ממש, בשביל הקהילה שלך, ולא מצאתי. ואז חשבתי על השיר ימית, שיר שבעצם אתה כותב על פינוי ימית, ומסתבר שבביוגרפיה ממש נולדת אל תוך הדבר הזה. בן כמה היית בימית? שנה וחצי, שנתיים, מעט מאוד. הייתי מאוד צעיר, ההורים שלי באו לתמוך במתנגדי הפינוי, אז היינו שם שבועיים, ובמהלך כל העיסוק שלי בשירה פוליטית, בשנים האחרונות, אני פתאום הבנתי שהזיכרונות הראשונים שיש לי מהעולם הזה, מכדור הארץ, הם משם, שתי תמונות. מה אתה זוכר מפינוי ימית? אז כמו שאני מתאר בשיר, תמונה אחת זה שאחי הקטן ואני עומדים בקצה המסדרון, ככה שלא נראה מה שקורה, ואמא שלי מכניסה הביתה חייל,
ומושיבה אותו במטבח, אולי מדברת איתו, מנסה לשכנע אותו או משהו, ומוציאה קולה מהארון של הבקבוק, קולה מהארון של הממתקים האסורים, ולנו זה אסור, וממתקים וזה, והיא מוזגת לו, תמונה, פשוט תמונה. והתמונה השנייה היא שהכניסו אותנו, אותי ואת אחי, לתוך חדר האמבטיה, שלא נראה את מה שקורה מסביב, ונעלו את החדר, ואז החיילים שברו את, את החלון של האמבטיה, החלון הקטן הזה, ואני רואה את הקסדה של החייל בתוך החלון, והוא זורק עלינו סוכריות. בוא נקרא את זה, אני אקריא את זה ממש מתוך השיר הזה, רק את הבית השני שתיארת. אחר ניפץ החייל את הזגוגית, אחר השליך בנו סוכריות. אני זוכר אותן, מתנפצות צבעונין על רצפת האמבט, נעולים בחדר האמבט, שלא נראה, אשר יום הסער וסופות החול סביב. אתה מקדיש את הספר שלך לאדמה הזווה, אותה אדמה שאתה כל כך מגן עליה. בוא נדבר רגע על שם הספר, הוא בעצם הומאז', מחווה למשורר אחר. נכון, בעצם הומאז' זה הומאז'. נכון. זאת אומרת, זה הומאז' קטיף הקומי, הומאז' לטלית הקומי של נתן זך, שיר מאוד מעניין, וכמובן נתן זך בתורו, טלית הקומי זה הומאז' לברית החדשה, ששם ישו מחיה ילדה בשם, לא בשם, בעצם טליתה או טליאתה זה ילדה בארמית, ילדה קומי, אומר אותו האיש לילדה. מי צריך לקום בספר שלך? אז קטיף הקומי, זה בעצם גוש קטיף, כל אותם אנשים שעפו החוצה במפץ הזה, וזה לא מדובר בחברה הישראלית ולא יודעים, אבל יש כל כך הרבה אנשים שנשברו כתוצאה ממה שהם עברו שם, אנשים שעזבו אותנו, משפחות שהתפרקו, אבל בכלל, במבט רחב יותר, זה איזושהי לאומיות שצריכה לבוא על תיקונה, איזשהו כאב לאומי, בכלל הכאב של הארץ הזאת. אני מקדיש את הספר לאדמה הזווה, אז זה כמובן לארץ הזווה והטובה, ולאנשים שנופלים עליה, יהודים וגם ערבים. אתה רוצה, המטרה שלך בפרסום הספר הזה, מעבר לעשייה האומנותית, שהיא מטרה לכשלעצמה, זה שאנשים יקראו אותו ויבינו שלא צריך לפנות עוד יישובים, או שישמעו פשוט את הקול הזה שלא נשמע על מה שכבר קרה. מה היית מצפה מהקורא שלך שיבין? אני חושב שישמע, להשמיע את הכאב, להשמיע את הזעקה, שלפעמים גם האנשים שעברו את זה לא יודעים לזעוק את הזעקה הזאת. אני מבקש גם ללמד גם את עצמי וגם את הקהל שלי וגם את המאזינים איך לצעוק את הזעקה הזאת ולשמוע את הזעקה הזאת ולכבד את הקול הזה. וכן, אם את שואלת אותי ברמה המעשית, אני חושב שלא צריך לפנות אף אחד מהבית שלו. לא יהודים ולא ערבים, וכולנו צריכים לשבת כאן בשלום על האדמה הזאת, ואנחנו יכולים להסתדר. אלחי סלומון, תודה רבה על הרעיון הזה, ובהצלחה עם הספר החדש. תודה רבה, שרי. שני ספרים שאולי שמעתם עליהם, מכיוון המסך. אין דבר וחדשות רעות. שניהם את הסופר האנגלי אדוארד סנט אובין רואים כעת אור בעברית, זאת לאחר סדרה מצליחה ומטרידה מאוד ששודרה כאן לפני שנתיים, פטריק מלרוז. על ההבדלים בין הסדרה לספרים שכוננו אותה, ולמה בכלל לבחור בין המדיומים, איתנו על המסך כתבת התרבות של עיתון הארץ, גילי איזיקוביץ'. אלן גילי. היי שרי, את יודעת, יצאתי לחופש, ומה יותר טבעי מלקחת לחופש את שני הספרים האלה שיש בהם על כל הטווח שבין התמכרויות לאלכוהול ולהרואין ועד התעללות מינית בידי הורה בילדות. זה נשמע נורא, והיום אלו באמת ספרים שבסופו של דבר הבסיס שלהם מאוד קשה לעיכול, אבל הם כתובים כל כך טוב שאת לא יכולה אלא פשוט לבלוע אותם, לטרוף אותם. הם גם ספרים קצרים ומרוכזים מאוד, ומי שראה את הסדרה לא יוכל אלא להתייחס אליהם בתור הדת החידה הנצחית, מה עדיף היה לעשות קודם, אבל ברור ששני המוצרים האלה, ששני היצירות האלה, הן יצירות נפלאות וכדאי מאוד לטרוך את שתיהן. אז אנחנו באמת באיחור של, אני חושבת, שני עשורים כמעט מקבלים אלינו את התרגום של הספרים הראשונים. יש בסך הכל חמישה ספרי פטריק מלרוז,
הם מבוססים באופן כמעט מוחלט על הביוגרפיה של הסופר אדוארד סנט אובין, שהוא באמת כותב בחסד, הוא גם סופר וגם עיתונאי, היום הוא בן 60, והוא בן אצולה, אריסטוקרט, מתאר בסדרה הזו בצורה מפוקחת, אכזרית, ריאליסטית ונוקבת מאוד את הילדות והנאורים שלו והבגרות הצעירה שלו. בחברה הזו שיש בה הרבה מאוד ניוון ופינוק שבא להיוולד בצד הנכון ולמשפחה הנכונה חשוב יותר מאשר לרצות ולהיות מוכשר ולהגיע למקומות, וזה גם נותן לך איזשהם פריבילגיות שבעזרתן אתה יכול להתייחס היום ונורא לכל מי שסביבך, גם אם הוא הבן שלך וגם אם הוא אשתך, ואיכשהו בספרים האלה יש נהוג לדבר על הומור אנגלי שהוא כל כך נוקב, חד ואכזרי. אין פסיק שלא נמצא במקום בספרים האלה. את קוראת ואת מלאת הודעה לסופר כל כך מוצלח הזה, וגם לדרך שלו לשלב בין הומור נוקב ובין סיפור חיים כל כך כל כך קשה. שאלת מקודם על העיבוד לטלוויזיה, אז באמת רובנו מכירים את העיבוד לטלוויזיה לפני שהכרנו את הספרים. הוא משודר בארץ לפני קצת יותר משנתיים, זכה בהמון המון מועמדויות לאמי, לדעתי גם בכמה פרסים. אנחנו אומרים פטריק מלרוז, ולנגד עינינו מי שצופה כבר בסדרה ומי שלא, מומלץ מאוד מאוד. אנחנו רואים את דמותו של בנדיקט קמברבץ' בתפקיד הזה, משחק פנומנלי, סדרה שיש בה איכויות כמעט תיאטרליות מבחינת הסדרה, מבחינת המשחק ומבחינת האופן שבו הדברים מוצגים, וכמו בספרים, שיש חמישה ספרים, וכל אחד מהם מתעסק בתקופה אחרת בחייו של פטריק, גם בסדרה, כל אחד מהספרים האלה כמעט עומד בפני עצמו. הוא כמעט יצירה שלמה, מזעזעת לגמרי, שכששמים אותה ביחד, חמשת הפרקים, אנחנו מקבלים איזו תמונה רחבה של חיים, ואנחנו יכולים גם לראות את כל הפרקים בנפרד, ולהזדעזע קצת בקטנה מכל אחד מהם. גילי איזיקוביץ', תודה על ההמלצה, וכדי שנזכר בהזדעזעות, בואו נצפה בקטע מהסדרה, בבקשה. פטריק! Come up to my room. Narcissistic, schizoid, suicidal alcoholic. Everything okay, sir? How can everything be okay? It's simply too much to hope for. Because there have been some complaints. You mean the voices aren't just in my head? Your father's ashes will be available tomorrow afternoon. No chance of a rush job. Feel a little free fall here. I'm going to break out into the world, the real world. Live rather than just survive. I'm so, so sorry for your loss. But your father was a remarkable man. Mm-hmm. You should have heard the remarks. היא כתבה את דפי תמר בדערה, שר הגיבורת נילי, הבחור לבית אבי ועוד רבים. דורות של ילדים ונוער גדלו על הספרים שלה, ובערוב ימיה זכתה בפרס ישראל לספרות, אבל סופרת דבורה עומר הייתה גם אמא, לשלושה ילדים. ביניהם הבמאי רון עומר, שנמצא איתנו כאן היום. אהלן רון. אהלן. מתי מגיע הרגע שאתה מבין שאתה הולך לעשות את גשם בעיניים, סרט דוקו על אמא שלך? האמת שאף פעם לא תכננתי לעשות סרט על אמא שלי, זה לא היה איזה חלום. ואת הרעיון הוליד יאיר קדר, שעושה את סדרת העבריים, והוא חשב שאני צריך להיות האדם שעושה סרט על דבורה עומר, וזה תפס אותי. והתחלתי את המסע הזה לפני שנתיים וחצי, ובשבילי, את יודעת, זה היה נורא מפחיד. אני אף פעם לא ביימתי קודם, אני עורך סרטים מאוד ותיק, אבל לביים לא ביימתי, ונהניתי מכל שנייה. איך התחלת? זה התחיל בלפשפש במסמכי הארכיון במשפחה, לחזור לספרים, לדבר עם אנשים שקראו אותה. זה התחיל מרעיון, שבסופו של דבר לא מומש. יש לי אמא שלי ביוגרפיה שהשאירה אחריה, שהיא קראה לה "הייתי מתה". ביוגרפיה לא גמורה. שגם לא פורסמה. שלא פורסמה אף פעם. וחשבתי שאני אשען על הביוגרפיה הזאת, ואני אקרא לסרט "הייתי מתה". אבל אתה מתחיל מסע, אתה מתחיל אותו עם רעיון, ואתה מסיים בסופו של דבר עם משהו אחר לגמרי. בוא נדבר רגע עליך כילד. קם בבוקר, הולך לבית ספר ולגן, בבית קולות של מכונת כתיבה. איפה אתה נולד על ציר הזמן של הספרים?
מי שזוכר, יש את מגדל שקביעות בניתי והנשיקה שלך לאיבוד. אני חושב שבשנות ה-70 לא היה בית בישראל שלא היה את הספר הזה. ספר ילדים, ממש לפעוטות. נכון, וזה נכתב בזמן אמת עליי, כשאני בן 3 ו-4. אז זאת החוויה הראשונה שלי של אמא כותבת סיפורים עבורי, וזה הופך להיות ספר שהוא נחלת כלל הילדים. ובאמת בסרט אני פותח עם הזיכרון המאוד מאוד חזק הזה, שאני כל בוקר יוצא לגן או לבית הספר, ואני חולף על פני חלון חדר העבודה של אמא שלי, ואני רואה אותה שם, יושבת ליד מכונת הכתיבה, כמו איזה פסנתרנית, ומתקתקת על המכונה, והיא כבר בעולם אחר. זה לא האמא שנפרדתי ממנה בפתח הדלת, זו אמא שאני רואה אותה מפליגה למקומות אחרים. זה לא רק סרט, אבל על סופרת ועל תהליך היצירה שלה ועל השפעתה על התרבות. זה בעיקר סרט מאוד מאוד חשוף על משפחה. כי אותה אימא, שהיא כמעט ביונית ביכולותיה להיכנס לעולמות אחרים ולהביא אותם אחר כך לקהל קוראים, היא גם אימא שלא ממש מכינה סנדוויצ'ים טוב, שיכולה להיכנס למיטה ולא לצאת, שהיא בוכה הרבה, מעידה על עצמה, אישה עם גשם בעיניים, דיכאון אתם מכנים זאת. איך זה היה לגדול ככה עם הורה שהוא לא תמיד בתפקוד מלא? בזמן אמת, אני לא בטוח שהייתי מודע לכל מה שאת מתארת. הסרט מתאר, ונשענת על הסרט. את צודקת, הסרט מתאר. יותר מאוחר שהפכתי אני לאדם בוגר והורה בעצמי, הבנתי אחורה דברים. ובסרט, כל הזמן היה לי ברור שאני צריך להיזהר מלעשות איזה סרט זיכרון לאימא שלי. זה סרט שצריך לעמוד בפני עצמו בסטנדרטים הקולנועיים הכי מחמירים שיש, וכשאתה מסרטט דמות, אתה צריך לסרטט אותה שלמה, גם עם הסדקים והפצעים, וכך עשיתי. אתה מתייחס לסיפור החיים שלה, שגם כונן את יצירתה, ובעיקר למערכת היחסים שלה עם אימא שלה. בואו נראה אולי קטע שדבורה אומר, אימא שלך, מספרת על סבתא שלך, אימא שלה, ועל הקשר המיוחד ביניהן. בבקשה. זיכרון הכי חזק שלי ממנה זה שתמיד היו לה, בחורף היה לה מהידיים הריח של שקוליות. והיינו ככה שוכבות במיטה, נורא קרובות, נורא ככה צמודות, קשר נורא חזק. זאת אומרת, הייתה אבא שלי, אימא שלי, הייתה הכל בשבילי. נורא התרשמתי מהאהבה שהיא אהבה את ישרולי. הייתי בת 6 שהיא הכירה אותו. הוא היה גבר שנשים מאוד אהבו אותו. היא הייתה מסתכלת עליו, ואני הייתי מסתכלת עליה, והייתי חושבת, עכשיו היא תאהב אותו יותר מאשר אותי. בלי לעשות יותר מדי ספוילרים, בהמשך הסרט שלך מתגלה פרט מאוד משמעותי בחייה של אימא שלך, על איך אימא שלה מתה. בעצם היא צריכה ונדרשת לשכתב את החיים שלה מחדש, עם המון המון כאב. איך זה היה בשביל המשפחה שלך, שפתאום אתה מגיע לאחים שלך, לאביך, ורוצה לעשות סרט על אימא ולספר את הכל. הם תומכים, הם רוצים שהסיפורים האלו ייצאו. אני חושב שהם עברו תהליך יחד איתי בדבר הזה. אני, המוטיבציה שלי לעשות את הסרט הייתה, קודם כל, שיהיה פה עוד דור או שניים או יותר של בני נוער וילדים שיקראו את הספרים שלה. והמשפחה שלי הבינה את החשיבות של סרט כזה, ואני חושב שהם התמסרו לדבר הזה בדיוק כמוני. והיה חשוב שנציג את דמותה כפי שהיא, ולא נייצר איזה דמות מיופייפת שתיגע, אני חושב, פחות בצופים. אתה מרגיש שהיא נעלמת ממדף הספרים הישראלי? אני חושש שילדים היום פחות יודעים מי זו דבורה עומר. אני בתור ילד נורא נהניתי מהתשומת לב שקיבלתי בתור הבן של דבורה עומר, והבת שלי איזה יום חזרה מבית הספר ואמרה לי, אני חושב שהיא עשתה איזה ניסיון ככה להתגאות בסבתא שלה, ואמרה לי, אבא, אתה יודע, הילדים בכיתה לא יודעים מי זאת דבורה עומר. וזה נורא הציב אותי. אני חושב ששם התחילה המוטיבציה לעשות את הסרט הזה. אתה מדבר בסרט עם אמנים, עם סופרים, עם עיתונאים, שהיא מאוד השפיעה על חייהם, אחר כך גם כיוצרים. אולי נראה עוד קטע שבו העיתונאית לינוי בר גפן מספרת על פגישה ראשונה עם אמא שלך. בבקשה. יום אחד בבית הספר מודיעים לנו שהולכים להיות ביקורים של סופרים. כל כיתה תיפגש עם סופר או סופרת. דבורה מגיעה לשבת עם כיתה ה' והיא לא
נראית בכלל כמו מי שחשבתי שהיא תראה. יושבת אישה רזה, קוקטית, בחצאית צמר, טוויד, ארוכה, ככה קומילפו. יש לה מבט קר, והיא מדברת בשקט, והיא עדינה, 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 מעודנת נורא, והיא לא מחייכת הרבה. אתה חושב שהיא הייתה אוהבת את הסרט הזה, אם היא הייתה צופה בו? שאלה מצוינת. אני לא יודע. אני עדיין מחכה שהיא תבוא אליי בחלום. מי שיראה את הסרט, יש לי פגישה עם איזה דמות בתחילת הסרט, שאני מתלונן בפניו שמאה שהיא מתה, היא לא הגיעה לבקר אותי באף חלום. אז עדיין היא לא הגיעה. אז אולי כשהיא תגיע, היא תספר לי. אני לא יודע. היא הייתה אדם מאוד פרטי, מאוד מאוד רגיש. לא יודע. הסרט הזה ערוך קצת כמו שיר בעיניים שלי. יש לו פרגמנטים קצרים, עריכה, לעילה, רואים את המקצוע שלך, והמון המון רגש יש בתוכו. יש איזה רגע שאתה נשבר, שאתה מול החומרים בחדר עריכה מצלם, ואתה מרגיש שוואו, זה קרוב מדי. האמת שלא. כי בזכות הניסיון שלי כעורך, אני חושב שחבשתי את הכובע של העורך המקצועי, שמסתכל על הדברים בכלים של קולנוען, אבל השבר הגיע, לא שבר, ההתפרקות בסופו של דבר הגיע, שלפני כשבוע הקרנתי את הסרט הגמור לקבוצה של חברים מאוד קרובה לי, וזה פעם ראשונה שהרגשתי שאני לא בטוח שאני שורד את ההקרנה הזאת, ופורץ בבכי ומתפרק. עד אז שמרתי על עצמי. שמרתי על עצמי כדי להיות מסוגל לצלוח את המשימה הזאת. ואני נורא שמח בסרט שיצא, ואני נורא שמח שהסרט יתקבל לדוק אביב. יהיה אפשר לצפות בו בדוק אביב הקרוב בספטמבר. יהיה אפשר לצפות בו, ובהמשך בהוט 8. זהו. ציינת שאתה אוהב להיות הבן של דבורה עומר, שהתגאית בזה בתור ילד. אתה מגיע לחייך הבוגרים, נכנס קצת לעולם הבוהמה, הופך לדוגמן, ומפשל. נכנס לכלא ל-40 יום, ואמא לא באה לבקר. אתה מדבר על זה בגלוי בסרט. מה היה שם? היום זה נשמע מופרך והזוי. אני בתחילת שנות ה-90 נשפטתי על אישון ג'וינט, סם מסוכן מסוג חשיש, במסגרת שירותי הצבאי, והכניסו אותי לכלא, ל-40 יום. וכותרות העיתונים בעמודים ראשיים, בנה של הסופרת דבורה עומר, נאשם באישון חשיש. אמא שלי שהיה מצופה ממנה שהיא תהיה אשת בוהמה, ותבין שזה לא כזה סיפור גדול, לקחה את זה נורא קשה. לקחה את זה כל כך קשה שהיא אפילו חטפה התקף לב. ובהמשך היא גם כתבה לי מכתב נורא יפה, שהיא לא יכולה לבוא לבקר אותי בכלא, כי אמא עם גשם בעיניים, ויהיה לה נורא קשה. ואני נורא כעסתי עליה. נשמע שהיא כעסה עליך. היא כעסה עליי, אני חושב שהיא בעיקר הייתה גם נורא כאובה, כי היא ידעה שאני כאוב סביב הדבר הזה. פתאום כולכם ציבוריים. נכון, אבל אני חושב שבסרט נורא ברור שאנחנו לא כועסים על שום דבר, זאת אומרת, הסרט מלא באהבה לאמא שלי, אין בי שום כעס כלפיה, יש הבנה נורא גדולה שאישה שגדלה עם פצע מאוד מאוד משמעותי, שהפך אותה לאדם שהיא, והיא הייתה אמא הכי אוהבת ומלטפת, עם איזו משענת רגשית מאוד מאוד גדולה, אבל במגבלות שלה. איזה ספר שלה אתה הכי אוהב? אתה חוזר לספרים שלה בכלל? במהלך עשיית הסרט, כן, ישבתי מוקף בספרים שלה, בסרט אני מקריא מתוך הספרים. אני מאוד אוהבת פתאום באמצע החיים, את אני אתגבר, את קרשינדו כמובן. וזה היה נורא כיף, ישבתי בחדר העריכה, כשאני ככה כל פעם פותח ספר אחר ושולה ממנו משהו שיכול לשרת את הסרט, את הסיפור הביוגרפי של אמא שלי. ואת יודעת, אמא שלי כתבה על גיבורי הציונות, הרבה מספריה. אבל למדתי, תוך כדי עשיית הסרט, שהיא בעצם כותבת שוב ושוב את הפצע
הפרטי שלה. אמא שלי בעצם כותבת על, על גיבורים שבזכותם יש לנו מדינה, אבל היא כותבת קודם כל על המחיר ששילמו הילדים של אותם גיבורים. ובעצם היא כותבת על עצמה. טוב, את כל הפצע הזה וגעגועים לספרים שלה, וגם להכיר קצת את העולם הפרטי שלה, אפשר בהחלט לצפות בסרט, ואז אני מרגישה עכשיו שאני קצת מכירה אותה או אתכם בעקבות הצפייה. רון עומר, בהצלחה בדוק אבי, ותודה רבה שבאת לשוברים שורה. תודה רבה. ונסיים את התוכנית בשירה עברית עכשווית. המשוררת טלי פרגן הוציאה לאחרונה את ספר השירה "צבעים בירוק". והנה שיר מתוכו מובא בקולה שלה. בואו נצפה. קזינו. הימרתי על הכל. על הכל הימרתי. איתך. בביטחון הימרתי, בפחד הימרתי, ובאהבה, שלא רצתה להפסידך, איתך. הימרתי על ליבי, על עצמי, על שיריי, לא ראיתי תבוסה לפניי. מאחוריי היו ידיך שאחזו במותניי, היה פה שקבע. אישה צריכה להבין. מזל. תודה רבה שצפיתם בשוברים שורה. אנחנו כאן בערוץ כנסת בימי חמישי ב-9 בערב, ובכאן 11 בימי ראשון ב-12 בצהריים. כל התוכניות שלנו זמינות לצפייה ביוטיוב, חפשו אותנו, שוברים שורה. נתראה בשבוע הבא.